רק אני שרדתי נראה. אלוהים! מה זה חריך שונה זה? אז רגע, אם אני שם פה דיספנסר עם מלא ביצים. תראו, האוכל שלא הגיע. האוכל של... אוי, שכח לחבות את המיקרופון. יכול להקשיב לכל השיחות האינטימיות שלו. אוי, יא. כן, אימא, כן, כן. עוד פיצה, סתם. אימא, הצחקים שורש. סוג של פתאי. מה זה פתאי? אמרתי גם כל הכל, שזה יעבור את המינימום הזמנה. מה זה פתאי? איי, מה זה פתאי? מה זה פתאי? קוסמק. לא, לא. זה נקרא שבעת הפלאים, יש בזה כל מיני סוגי בקר ובשר. לא הבנתי. וזה ברווז פה. אתה הולך להגיד לנו מה זה פתאי או לא? זה ברווז. לא, לא מה יש בזה. זה אוכל, בסדר? איך הוא נראה? איך הוא מריח? לא יודע מה זה נראה. זה כמו סלט בשר כזה? אתה... לא. לא, אתה אומר לי יש בזה כמובן. מה זה ידיעות? בוא לפוסטים. איך אני פותח כל השאי עם הפותחנות? זה כמו... זה כמו איך קוראים לזה? קובה. זה כמו קובה, נכון? לא, לא, זה... נודלס. זה כמו איגרול. כן, בדיוק. זה סושי כזה, כן. סופה שנהרוג את הדרקון? מה אתם אומרים? הוא כלל אותו? כן. יש לך בעיה? כן? כן? בוא. אני אעשה לך אנסוב. לא, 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 סליחה, סליחה, נו. אני צריך את הסב שלך. אחרי זה ירד לי בסב אחד ואני צריך אותו. כן, זהו, סב אחד ומורות לא מכיר אותך יותר. איך, איך? סב אחד ומורות לא מכיר אותך יותר. סבא שים שם. תגיד, אתה... שהוא נהיר את זה הרגע. מה? וואי, סטינגר, תחלוק איתך. תחלוק את הקובה, סטינגר. לא קובה, בוא, נראה לך מה זה. זה אגרול, אגרול, אגרול. הבנתי, זה כזה כמו קפץ תאילנדי כזה, כן? אני יודע, הרוג אותך. וואה, למה? גם אני אוהב מקפץ תאילנדי, זה בסדר. הוא אמר לך שזה כמו... זה בושה, כאילו. רגע.